שלום דוקטור כהן. היי, שלום, בוקר טוב. את מומחית לפוליטיקה האמריקנית, וקם בוקר אחד ושמעת את הנשיא משתעשע ברעיון, שאגב, זה לא בסמכותו כמובן, משתעשע ברעיון לדחות את הבחירות, כי לא נוח לו עכשיו. זה ההודעה שלו, הטוויט שלו יצא כמה דקות אחרי שמשרד המסחר האמריקאי יצא בהודעה שהתוצר הלאומי הגולמי האמריקאי צלל ב-9.5% לעומת הרבעון הקודם ב-2020. אז אני חושבת שכדאי לחבר את שני הדברים הללו יחד כדי להסביר את המקור לטוויט הזה, או אחד מהמקורות לטוויט הזה. את אומרת זה היה bigger elsewhere בבחינה הזו. הוא רצה להסיט את תשומת הלב. לגמרי. יש עכשיו, טראמפ סובל מחוסר תמיכה, מאחוזי תמיכה נמוכים מאוד יחסית, הוא לא מצליח להשתלט על הקורונה, הכלכלה נמצאת במצב בבחירה, וצריך לעשות משהו. אז צריך להביא כוחות לפורטלנד וכוחות פדרליים, וככה להציץ את הבסיס, כלומר להדליק את הבסיס, וגם לבוא ולהתחיל להטיל ספק בתוצאות של הבחירות, שכפי שנראה כרגע, לא יהיו לטובתו. דוקטור כהן, אגב, אבל התגובת נגד, שכמה הריאקציה לאמירה הזאת הייתה מכל הקשת הפוליטית, מרפובליקנים ועד הרפובליקנים, עד הדמוקרטים. לחלוטין. אפילו מיץ' מקונל, ראש הרוב הרפובליקני בסנאט, שהוא נחשב עד היום לחייל די ממושמע של טראמפ, בא ואמר, לא, זה לא הולך לקרות, ואפילו הוא אמר לחברי סנאט רפובליקנים, אתם לא חייבים לתמוך בטראמפ בהצהרות שלו, מכיוון שהוא דואג שהם לא יוכלו להיבחר מחדש בבחירות במדינות שלהן. תגידי, יש לך נתונים של סקר הסקרים המעודכן באמריקה? כלומר, אם יש המון סקרים... אין לי נתונים, אבל התמיכה בו כרגע היא ירדה לשפל של 30%, ואם זה יימשך ככה, אז נראה שזה ירד גם מתחת לזה. בואו נסתכל על פלורידה. אחד המקומות שתמכו בו, אמנם תמיד היה מאוד צמוד, אבל עדיין יש שם תמיכה מאוד חזקה לרפובליקנים. אחרי ההתפרצות המאוד גדולה של הקורונה שם, יחד עם ההוריקן שעכשיו יש להם שם, שבגללו סגרו את מרכז לבדיקות הקורונה עד ליום רביעי, התושבים שם מאוד מאוד לא מרוצים מהטיפול שלו, והרבה מהם מדברים על תמיכה בביידן, על הרפובליקנים לשעבר. אז אנחנו ממש רואים איזושהי צדקים מאוד רציניים בבסיס שלו. עכשיו, אם גם נדבר על מה המשמעות של ההצהרה הזאת שלו, אלו, אין לו סמכות לבוא ולדחות הבחירות. הוא צריך רוב של הקונגרס, שמורכב מהסנאט הרפובליקני, אבל גם של בית הנבחרים הדמוקרטי. אין מצב שהחוק הזה יעבור. אז בעצם כל המטרה זה רק ליצור איזושהי תחושה של אי-ודאות. יכול להיות כלומר, שיש פה גם לחץ גדול מאוד שהוא משדר, כלומר, בפעם הראשונה מזה הרבה זמן, הוא חושב שהוא בבעיה פוליטית אמיתית, כי אתה יודעת, לפני כמה זה, כבר 4 שנים, לא במקרה, הייתי שם, סיקרתי את הבחירות האלה בפעם הקודמת, וערב לפני, הסקרים עוד נתנו להילרי קלינטון הובלה של 2%, 2%, משהו כזה, תלוי באיזה סקר, 3%, והוא ניצח והפתיע כמובן את כולם. פה זה לא 2%, הפערים בינו לבין ביידן כרגע, וזה עוד לפני שביידן בכלל בחר את ה-VP שלו, הם בין 14-17% קונסטנט, קבוע, בשבועות האחרונים. נכון, אבל כמו שאני חושבת שאני הייתי אצלכם באולפן בערב, ביום שטראמפ נבחר, ובאמת אי אפשר, אחרי החוסר יכולת לצפות את מה שהיה בבחירות ההן, נכון. אני חושבת שזה יהיה טעות עכשיו לבוא ולהגיד שטראמפ גמר את הקריירה. ברור. הוא לא גמר את הקריירה. נכון. יש לו בסיס שרק מחכה שהוא יגרום להם, שיוכלו להאמין בו עוד פעם. והרף לזה הוא לא כל כך גבוה. כן. אז כרגע התמיכה בו נמוכה, אבל אני חושבת שהוא יכול לחזור ככה, התמיכה יכולה לחזור בו במהירות הבזק. יפה, על זה אני אומר, הייתי פרשן אמריקאי שכתב, הוא שמש בביטוי The Whistle, אני אתרגם את זה כחליל, שברגע שהוא מוציא אותו, אז תומכיו מגיעים, וכמו החלילן מהמלין, והולכים אחריו באש ובמים. זה מנהיג פופוליסט. זה העניין. הוא מוביל את הפופולוס, את ההמון, וההמון מאוד רוצה לשמוע לו, מכיוון שהוא נותן איזשהן אמיתות אבסולוטיות, שהמון מהן מוטעות,
שמסדרות את המציאות בצורה שמאוד נוחה. אז דוקטור הדס כהן, לסדר את המציאות כפי שנוח, מי לא רוצה את זה? תודה רבה לך. לגמרי. תודה רבה. בבקשה.